אחרי כמה ימים שבהם הקמפיין הזה נפוץ ברשתות בעולם, עכשיו הוא מגיע ארצה. בציוץ שהעלתה ביום ראשון, השחקנית האמריקנית אליסה מילאנו, היא קראה לנפגעי תקיפה מינית לתייג בעצמם את ההשטג MeToo בפוסטים, גם אני בעברית. The hashtag became popular over the weekend after it was used by actress Alyssa Milano. It's meant to give sexual assault victims a platform to share their experiences. לעומת קודמיו בולטת בקמפיין העולמי הזה, לפחות בארץ, נוכחותם של לא מעט גברים שניצלו את הפלטפורמה כדי לשתף בפגיעות שחוו. אני יודע שאני הרגשתי את הדבר הזה בבטן בערך 20 שנה, אבל החלק הכי קשה במה שאני עברתי היה חלק של להיות לבד. בועז נפגע בקיבוץ שבו גדל כשהיה ילד בן 11, בידי אדם שהכיר. הוא פיתה אותי בכל מיני הצעות להגיע אל הבית שלו, ושם הוא פיתה אותי או שכנע אותי להוריד את הבגדים. רק אני חושב שנתקלתי במיזם כמו אחת מתוך אחת, ואחר כך מורידים מסכות, זה היו שני מיזמים שמאוד מאוד עזרו לי לחלוק את זה עם אנשים. אחד מתוך אחד זו לא רק סיסמה, אני בהחלט לא יכולה להגיד אחד מתוך אחד, אבל העובדה היא שגם גברים מצאו את עצמם בעמוד הפייסבוק שלנו, ובהחלט אנחנו רואות בהם שותפים חשובים למאבק שלנו. רבים מהגברים שנחשפים כנפגעי תקיפה מינית עושים זאת אחרי שנים ארוכות של שתיקה. אהוד הותקף גם הוא כשהיה ילד בן 10 בידי שכן. הוא איים עליי, אז מה יכולתי לעשות? נימק בפוסט שפרסם במסגרת הקמפיין והוסיף, חשבתי שלהתלונן יכפיש את שמי יותר מאשר יקלקל את שמו. זה יכביד על מהלך החיים שלי. יחסים עם המין השני, בגלל זה קשה לי להתקרב. ומה גרם לך לחשוף את עצמך כחלק מהקמפיין הזה? קיוויתי שבוא נגיד שאני אהיה הראשון ואחריי כן יגיע גל של גברים שכן יגידו שדבר כזה קרה. נראה שיש ממש בתחושה שהגברים מתקשים לפנות לסיוע. נשים מדברות והגברים שותקים משום מה. אולי האגו הגברי לא נותן להם להגיד, גם לי זה קרה. ב-2015, כמעט 20% מהתלונות שהוגשו למשטרה בעבירות מין היו על פגיעה בגברים. לעומת זאת, בשנה זו, פחות מ-16% מהפניות לאיגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית היו מצד גברים. אבל לא כולם מרגישים אותו הדבר. איך זה להיות גבר במקום הזה של הנפגע? אני מרגיש שלגבר יותר קל. נשים שנפגעות, ויש הרבה יותר כאלה, הפגיעה היא כבר מהיסוד, אפילו מבדיוק אותה פעולה, הפגיעה בהם היא יותר קשה. אין תרבות של פגיעה בגברים. זה קיים, זה גרוע מאוד, זה בשולי התופעה. התופעה החשובה, הגדולה, שצריך לשנות אותה, היא התופעה של פגיעה בנשים. כך או אחרת, גברים או נשים, אין שאלה שהקמפיין החדש מעודד מאות אנשים לשתף את סיפורם. ואולי מקמפיין לקמפיין יש גם שמץ שינוי חברתי שמצליח לצאת מגבולות הרשת.